אהלן חברים, כאן עמית אופיר, בעלים של חברת מינוף עסקי. היום אני נמצא בטיפוס לאולימפוס, עושה את הדרך לקראת המחסה שלנו, שיהיה בגובה 2,700 מטר, שם היום אנחנו ננוח, ומחר נטפס את ה-200-300 מטר הנוספים, כדי להגיע לפסגה של האולימפוס. וביום השלישי אנחנו נעשה את הדרך חזרה לעיירה ליטוחורו, ששם הציוד שלנו נמצא. אז הטיפוס בינתיים הוא עובר דרך יער מחתני כזה, טיפוס נעים מאוד, מזג אוויר מעולה, שמש זורחת, זה החלק המערבי, שם אפשר יהיה לראות את הים. בינתיים אנחנו מסתובבים בצל עם בגדים קצרים יחסית, ציוד די כבד על הגב. עד עכשיו באמת טיפוס מאוד נעים, יש לנו משהו כמו 12 קילומטר של טיפוס, 7-8 שעות עלייה כמעט ללא הפסקות ובקצב רגוע. אז ככה נראה הטיפוס שלנו בינתיים, ונצרף את זה להמשך הטיפוס למי שעוקב.